היי חברים, מה נשמע? זה איתמר. יום שלנו כזה יום יפה, שמיים כחולים, עננים לבנים והשמש זורחת כל כך יפה כאן בכפר הוורדים. פשוט החלטתי לצאת החוצה ולהכין לכם איזשהו סרט. אני יושב כאן עכשיו במרפסת שלי, והיום אני רוצה לדבר איתכם, או יותר נכון לתת לכם טיפ מאוד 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 גדול שיחסוך לכם המון זמן ותסכול ויעזור לעסק שלכם בשיווק רשתי לצמוח יותר מהר. והטיפ אומר לא לעבוד עם בכיינים, אלא לעבוד עם מנהיגים. אוקיי? תעבדו עם מנהיגים ולא עם בכיינים. עכשיו, למה אני מתכוון שאני אומר את זה? כשאתם בונים את העסק שלכם, אתם מתחילים לצרף אנשים. אוקיי? במיוחד בחודש הראשון ובחודש השני, ברגע שאין ניסיון. המסר הזה יהיה מאוד משמעותי לאנשים שאין להם יותר מדי ניסיון. למנהיגים יש המון ניסיון עם זה, בדרך כלל בגלל בגלל טעויות העבר. אז ברגע שאתם מתחילים לבנות את העסק שלכם, אתם מתחילים להכניס אנשים לתוך הארגון, אתם מתחילים לבנות את הצוות שלכם, אנשים שאתם צירפתם בעצמכם, יהיו חלק שלא יעשו כלום, יהיו חלק שיעשו המון, ויהיו חלק שפשוט יתבכיינו. אז אלו שלא עושים כלום, אין לכם מה לעשות איתם. אלו שעושים ואלו שמתבכיינים, הם האנשים שאיתם אתם צריכים לעבוד. עכשיו, למה אני מתכוון שאומר תעבדו עם מנהיגים ולא עם בכיינים? מי אתם חושבים שצריך לקבל את העזרה? הבן אדם הזה שאומר לכם, השירות לקוחות לא ענו לי ולא קיבלתי את המשלוח בזמן ואין מספיק מידע באתר של החברה ואין לנו את הכלים המתאימים ואין לנו. או עם הבן אדם שאומר, בוא נמצא את הפתרונות, בוא נשיג את האנשים, בוא נעשה את השיחות ייעוץ, בוא נעשה את המפגשים בבית, בוא נביא אנשים למצגות. עם מי אתם רוצים לעבוד? עכשיו, מן הסתם ברור לכם שאתם רוצים לעבוד עם הבן אדם השני, עם המנהיג. לרוב האנשים זה לא נתפס כמובן מאליו. רוב האנשים מסתכלים על המנהיג ואומרים, אוקיי, הבן אדם הזה יש לו הכל בשליטה, נראה שהוא מסתדר בכוחות עצמו, אני אלך לעזור לכל אלה שבוכים ולא מצליחים וקשה להם, ואני אלך לעזור כי הם צריכים את העזרה שלי. טעות מאוד גדולה. אתם צריכים לעבוד עם האנשים שלהם מגיעה העזרה שלכם. אוקיי? זה ההבדל בין לעבוד עם מנהיג לבין לעבוד עם בכיין. בכיינים צריכים עזרה, למנהיגים מגיעה העזרה או התמיכה שלכם. תעבדו עם מנהיגים כי הם אלו שמייצרים את הכסף. הם אלו שמייצרים את הצמיחה, הם אלו שיגדילו לכם את העסק. תעבדו איתם ותעזרו להם לגדול יותר, מאשר לנסות לעזור למישהו שרק מתבכיין כל הזמן ומתלונן, ובסופו של דבר, ברגע האמת, לא עושה את מה שצריך לעשות בגלל איזשהו תירוץ מסוים בחיים שלו. אז זה טיפ מאוד מאוד גדול שאתם צריכים ליישם בעסק שלכם כבר בחודשים הראשונים. תעבדו עם אנשים שרוצים לרוץ קדימה, אוקיי? וכל אלו שאומרים לכם, כן, אני רוצה לרוץ, אבל לא עושים יותר מדי ורק מתבכיינים כל היום, אותם תגידו להם כשתתבגרו ובאמת תחליטו לקחת יוזמה ושתבינו שאין דרך אחרת, אז אני אקח אתכם ברצינות ורוצו עם המנהיגים האלה. אז שמחתי להביא לכם את המסר הזה, ואני מאחל לכם שנה טובה וגמר חתימה טובה, ואנחנו תקבלו עוד ערכות ממני כבר בשבוע הבא. שלכם המשך יום מצוין ולהתראות.